על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו, בזוכרנו את ציון. אך, ירושלים, ירושלים, למה אלוהים, למה הוצאת אותנו משם, יאללה, אין דבר שלא הייתי עושה כדי לחזור. לחזור לעיר שלנו. תן לי, רק, באמת, רק פעם אחת. פעם אחת. ללכת בסמטאות עיר הקודש ככה, הוא שבזי, מול חנות הבלדים. של התימניה. מול ססו נגמד. וואי, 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 ססו נגמד. החלוויית הכי בן זונה של העולם. חריף בעמיים. חריף בעמיים. עושה טוב, אתה עושה טוב, משה, תעשה. זה ערב באמת. זה בול, זה ססון מולי עכשיו כשאתה עושה אותו. זה ממש ססון, איזה עלה. איך בלי חלוויית עכשיו? ככה, בלי כלום. בלי כלום, בלי פיתה אפילו. וואי, זה חלוויית. והשבת? השבת. תגידו לי, יש דבר יותר קדוש משבת בירושלים? אחרי בית כנסת, מחליף לקפקפים, גרעינים בכיס, אשתי מקפיאה לי הנביא. באמת מקפיאה לך? בטח מקפיאה. זה היה קודם. ירושלים. שמעתם? מה? המלך הפרסי כורש הצהיר הצהרה. הגלות נגמרה, אפשר לחזור לירושלים. וואלה! מה? זאת אומרת... וואו! איזה יופי! זה מדהים! מדהים! איך אני אוהבת חדשות טובות! וואו! טובות! נו, אז אתם באים? בטח! בטח! מה, אתה הולך, משה? בטח! רק שעכשיו, ממש ברגע זה, זה קצת בעיה. אני אגיד לך, הילדים באמצע בית ספר, לא, לא, לא נוציא אותם עכשיו משם, לא. מה פתאום? מה פתאום? אתה השתגעת? זה יבלבל אותם לגמרי, לגמרי. לא עושים דברים כאלה. אבל אחרי זה אני בא. נו, ואתם באים? אני מת לבוא, מת! אבל אנחנו בדיוק בונים קומה שנייה מעל הבריכה. וואלה, עד שקיבלנו אישורים, זה נצח. אני לא יכול לעזוב באמצע. אבל איך שנגמרת הבנייה, אנחנו מוכרים את הבית ובאים. נו, אביב, ואת לפחות באה. יו, אני בדיוק עכשיו נרשמתי לחדר כושר, ועכשיו אם אני עוזבת, אז קונסים אותי, אני לא יכולה. בסה, אני מת לבוא, אבל שיהיה לכם מה זה בהצלחה. לגמרי. אני מה זה מקנה בפה? מה זה, גם אני? קנאה, אוכל אותו. וואו, וואו. אני לא מאמין שאתם לא באים, הייתי בטוח שתבואו. נבוא, אנחנו נבוא, בטח נבוא. רק לא עכשיו, אנחנו נקראים פה מגעגועים. עכשיו הייתי. בכל הזמן, אתה לא... זה חריף פעמיים! חריף פעמיים. מה איתך? לא, איפה, אלוואי, מה זה? למה, מה קרה? אני... זה, אני עכשיו בדיוק באמצע שאני כותב חמשיר. לא, הוא כותב חמשיר, לא ידע. איזה יופי. אבל זה לא גמור. תקריא. עכשיו מה, ככה? למה לא? לא שבתים, חברים, לא שבתים. אבל זה לא גמור. תקריא. על גדות נהר בבל ישבתי. הנה, כמו פה. ושיר לירושלים כתבתי. פתאום חרב בית המקדש, וזהו סוף ממלכת יהודה. חסר לך חרוז בסוף, אבל עם קצת עבודה זה יהיה על הכיפה. תראה, תעבוד על זה, ואז אולי תחזור לירושלים. וואלה, איזה ירושלים זו! איזה ירושלים! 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 נה נה נה!